שלום לכולם. אנחנו שוב נמצאים בתקופה הזאת בשנה, אחרי חג הפסח, שאנחנו הולכים ישר מיציאת מצרים אל ימי הזיכרון ואל חג העצמאות. ובימים האלה אנחנו קוראים בפרשות השבוע שלנו את פרשת קדושים, אמצע ספר ויקרא, אמצע הספר האמצעי בתורה. ובתוך פרשת קדושים, בלב של הלב, אנחנו מוצאים את הפסוק ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אז קודם כל, שנגיע אל הימים הללו מתוך תחושה של ואהבת לרעך כמוך, שנהיה עם האהבה הזאת גם בימים של הזיכרון, גם בחגיגה של העצמאות. בפרשת קדושים אנחנו מוצבים בפני המתח המובנה כבר מהפסוק הראשון של מה המשמעות של קדושה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. מה קורה כאן בעצם? מה זה קדושים תהיו? האם זו הגדרה? האם זהו הסטטוס של בני ישראל? קדושים תהיו, עובדה, נתון. כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. או אולי יש כאן ציפייה, שאיפה, ציווי, קדושים תהיו. אתם צריכים להשתדל ולשאוף ולהתאמץ להיות לקדושים. וכל הפסוקים שמגיעים אחר כך, אולי הם בבחינת זו הדרך, אלה הכלים לאיך לשאוף, להשתדל, להתאמץ כל הזמן להגיע אל הקדושה הזאת. קדושים תהיו, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם צריכים לשאוף, להתאמץ, להשתדל, להגיע אל מדרגה כזאת שאתם, מה בדיוק? מה זה אומר? איך נהיים קדושים? והפסוק הבא כבר, אם אנחנו הולכים בדרך הזאת, נותן הנחיה. איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. למה שני הדברים הללו באים ביחד? מה הקשר בין איש אמו ואביו תיראו לבין ואת שבתותיי תשמורו? חז"ל ניסו לייצר מכאן איזושהי הגדרה של סולם, של דרך להכריע. איש אמו ואביו תיראו, תקשיבו, תכבדו, תראו מדבריהם, אבל עד גבול מסוים, ואת שבתותיי תשמורו, זה בכל מקרה, לא להתבלבל. אבל אולי אפשר לקרוא את הפסוק הזה דווקא כמציב את המתח, את ההתלבטות, את הדילמה בתור הדבר העיקרי, שאולי ממנו, מתוך המתח הזה, נובעת הקדושה או נובע המאמץ האמיתי להגיע אל הקדושה. איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו. ומה תעשו כשיהיה מתח, תהיה איזושהי מחלוקת בין שתי הדרישות הללו? כאשר איש אמו ואביו תיראו, הסדר החברתי, המקום של האהבה, המקום של היראה, מתנגש עם ואת שבתותיי תשמורו, החוקים הכתובים, המופיעים בתורה, שהגיעו מאת מי שאמר והיה העולם, שהשבת היא השבת שלו. מה נעשה כשנמצא בנקודה של מתח? אולי דווקא שם, בשאלה של איך לפתור את המתח, נמצא את אני אדוני אלוהיכם. מתוך ההתלבטות בין אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם, לבין ואהבת לרעך כמוך. יש לנו מערכת כזאת שמושכת אותנו לשם, יש לנו מערכת כזאת שמושכת אותנו לכאן, ואיפה אני בהתלבטות? מתוך העמידה הזאת אולי נוכל לעלות טיפה לעבר הציווי הזה של כי קדוש אני והייתם קדושים. בסוף הפרשה אולי אנחנו מקבלים רמז נוסף לדרך לעשות את הבדיקה הזאת, להתמודד עם הדילמה. והייתם לי קדושים כי קדוש אני אדוני ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אולי הסוד נמצא ביכולת להבדיל.
ביכולת לשים לב להבדלים. לאו דווקא מתוך סולם של מה טוב יותר, מה פחות טוב, אולי אפילו רע, כמו בטקס ההבדלה במוצאי שבת. אנחנו צריכים את 6 ימי המעשה ואנחנו צריכים את השבת. אנחנו צריכים את האור ואנחנו צריכים את החושך. אנחנו צריכים את ישראל ואנחנו צריכים את העמים, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה יהיה מרכז חיינו. אנחנו צריכים את האור של האש ולדעת לשמור מרחק. אנחנו צריכים את הבשמים ואת היין ולא להשתכר מהם. אנחנו צריכים לדעת להכיל, אבל גם לדעת להבדיל. ומתוך ההתמודדות עם המקומות בהם אנחנו נמתחים אל קצוות שונים, ולדעת לעצור, להבדיל ולבחור, משם נעלה עוד קצת במעלות הקדושה. שיהיו לנו ימים של זיכרון משמעותי וחג שמח של עצמאות ואחריות.